אז כמו שדיברתי מספר פעמים, ברילוקיישן, זה לא משנה אם זה על ויזה או אשרת תושבות למלא דרכון אירופאי, אחת מהדרישות החשובות היא שיהיה לכם מקום מגורים קבוע, על מנת שתוכלו להירשם איתו בעירייה, ועם זה אפשר להתחיל את התהליך. כשאתם מגיעים לספרד, אז לא תמיד אתם יודעים איפה אתם רוצים לגור, ואתם בוחרים איזושהי שכונה רנדומלית, רק בשביל לגלות אחר כך שהשכונה הזאת אולי נראית טוב על המפה, אבל מה לעשות, היא לא מתאימה לא לאופי שלכם, לא לסוג הדיירים שנמצאים שם. וכבר קרו מקרים שאנשים הגיעו ותוך כמה ימים פשוט אמרו אני פה, לא נשאר אפילו לא דקה, ועוברים הלאה. אז או שעושים שיעורי בית מעמיקים ומשקיעים בזה זמן, כי זה דבר מאוד חשוב, או שמן הסתם שוכרים איש מקצוע שכבר גר שנים ארוכות ביעד אליו אתם רוצים לעבור, שידע להסביר לכם את ההבדלים בין השכונות. מי שגר בעיר או מי שגר באזור כבר המון זמן ידע לתת לכם באמת את הניואנסים בין השכונה הזאת לשכונה האחרת, ולעזור לכם לבחור את השכונה הטובה לכם. עזבו את ההוצאה הכספית, שזה עולה לכם המון כסף, לעבור נכסים, לשלם לאיש מקצוע והכל. אנחנו כבר נתקלנו במקרים שאנשים שפשוט התייאשו מהתהליך, כשהם עשו את זה לבד, וכל נושא הרילוקיישן, כל המעבר כמעט וגרם להם פשוט התסכול בדברים האלו, פשוט לוותר על הכל ולחזור לישראל. אז על מנת שגם הליך המעבר יהיה חלק, יהיה נעים ולא יהיה הליך טראומטי, אז או שתעשו שיעורי בית מאוד עמוקים, או שתזכרו איש מקצוע שמכיר את האזור לעומקו, שידע באמת לכוון אתכם לשכונה ולסוג מגורים שמתאים לכם, בהתחשב בצרכים וברצונות שלכם.